הלימודים שלך יכולים להיראות אחרת. מרכז ההכשרות של אילת אילות פותח לכם דלת לעולם של אנרגיות נקיות. מקפצה מקצועית עם המון הזדמנויות, כלים ומידע. אם אתם רוצים להיות חלק מהשינוי, רדו לשטח! קורס מדהים, הוא חווייתי והוא כיפי, והוא כל כך שונה מכל הקורסים הרגילים שיש באוניברסיטה, שרק יושבים ולומדים משוואות כל היום. ומעבר לזה, גם הקשרים שיצרתי בקורס, בסופו של דבר הביאו אותי לחברה שאני עובדת בה כרגע. אופה! נטוורקינג. די חשוב, לא? אילת אילות היא השם הכי מוכר בעולם האנרגיה המתחדשת בישראל. בואו ללמוד ממי שמניע את התעשייה הזאת קדימה. יש לנו שילוב של ניסיון, קשרים, ידע, חדשנות וחיבור לסביבה שלא תמצאו בשום מקום אחר. זאת ההזדמנות שלכם. זה לא תחום קל להיכנס אליו, אני חושב שפה האינטראקציה עם האנשים האלה שמובילים את התעשייה הזאת, הם מובילים את העולם הזה, מייצרת הרבה מאוד הזדמנויות. במקום להכניס תלמידים לזום, הם פשוט הולכים ועושים. מרכז ההכשרות שלנו הוא מעבדה חיה לתכנים טכנולוגיים, כלכליים וסביבתיים. בואו ללמוד אצלנו על עולם מאופס פחמן, התייעלות אנרגטית, אגירה, ניהול משאבי אנרגיה, רשת מבוזרת וחכמה, כלכלה נקייה. הערבה היא עמק השמש. בעידן של שינוי אקלים, היא המקום לקבל בו השראה. בשביל לראות איפה דברים קורים ואיפה הם קרו, כדאי להגיע למקום. אני חושב שהיכולת לעבור פה חוויה לימודית וגם חברתית, מרוחקת מהעיר הגדולה, נותנת משהו אחר. במרכז אילת אילות עוסקים בתחומים שהולכים לשנות את העולם. אז בואו גם, עם מלא אנרגיה.